תסביר לי שוב למה היא צריכה להיות קשורה. כי רק ככה יאמינו לסיפור שלי. ואת חייבת להצטרף לשאר השכנים. מה להגיד להם? אל תגידי להם כלום. אבל תרגיעי אותם, שלא יעשו שטויות. ויקי, אנחנו באמת עושות את זה? לעצור את אדי לפני שהוא יעשה משהו לאחים שלך וחברים שלה. ריקי, בחיים לא חשבתי שזה יסתבך ככה. רק תבטיח לי שתשמור עליהם. אני מבטיח. נו, לך.